אבל אלי, אתה ראית את השערים שמכבי תל אביב ספגה? זה לא לרמה הזו, זה לא מתאים, זה יכול להשליך קדימה, נכון שהעמדת המגן הימיני דיברנו עליה. הוא יעשה תיקון בעניין הזה לדעתי. סבורי בבעיה, משפט יספק שרים שלא צריך, נכון שבליגה זה אחר וצריך תקן, סימן שאלה מאוד גדול, הם חוזרים. אבל צריך...